מתחילת הדרך במפעל הגדול הזה, סייע, ייעץ, עזר, והוא גם זה שהניח את אבן הפינה לבית הכנסת בדיוק לפני 4 שנים. קיווינו שנבנה תוך שנה, שנתיים את בית הכנסת. לא כל כך הצלחנו, אבל ברוך השם, אנחנו גאים מאוד להזמין את כבוד הרב לאו, שישא מילות ברכה. תודה. כבוד המנחה, יושב הראש, יובל בן יונה, אחזור עוד להגיד לו כמה מילים. כבוד המנחה וכבוד יושב הראש. אישי ראש העיר מרום חולדאי, עמיתי הרבנים, חברי בית הדין הרבני הגדול מלפנים, הגאון הרב חיים ציבליס שליטה, הגאון הרב עזרא בר שלום שליטה, כבוד הרב טבעתי, כבוד הנהלת בית הכנסת, מתפלליו, תושבי השכונה תל ברוך צפון ואורחים נכבדים, גבירותיי, מוריי ורבותיי. אני רק מילים ספורות קצת יותר מראש העיר, כי זה המקצוע שלי. לי משלמים בשביל להיות פה. ואני חייב להצדיק את קיומי. אז אני רוצה להציג בפניכם שאלה פשוטה. לפני דקות ספורות התפללנו תפילת ערבית. ב-18 תפילת העמידה, בימי מתתיהו בן יוחנן, כהן גדול חשמונאי ובניו, כשעמדה מלכות יוון הרשעה, להשכיחם תורתך ולהעבירם לחוקי רצונך וכו'. כלומר, הנס כמו נזקף לזכותו ועל שמו של מתתיהו בן יוחנן הכהן הגדול. וכל ההיסטוריה, אנטיוכוס הרביעי, אפיפנס, המפואר, אנחנו קראנו לו אפימנס, המטורף, עם גזירות השמד נגד השבת, נגד ברית מילה, נגד ראש חודש, בדיוק אלה 3 דברים. ומתתיהו מכריז מילה השם אליי, ומכבי מי כמוך באלים השם. בעוד שבועות אחדים, 3-4 חודשים, יש שנה מעוברת, מגיע עוד נס פורים. ושם שוב מתחילה התפילה על הניסים ועל הנפלאות ועל התשעות ועל המלחמות, בימי מרדכי ואסתר בשושן הבירה, כשעמד עליהם המן הרשע, ביקש להשמיד, להרוג ולאבד את כל היהודים. שימו לב דבר מעניין. 2 הניסים שאנו מציינים בחורף, שניהם קשורים מסביב לתקופת בית שני. פורים קדם לחנוכה. נס פורים בימי מרדכי ואסתר. נס חנוכה בימי מתתיהו. מגיע אחרי זה, חודש אחרי זה מגיע חג הפסח. עם שלם ברחבי תבל, אלפי שנים, יושב וקורא הגדה של פסח ומציין נס גדול מאלה, יציאת מצרים. קם עם מעבדות לחירות, מלא כלום. עבדים היינו לפרעה במצרים, והנה, תגידו לי, ההגדה של פסח גם כן מתחילה בימי משה ואהרון בארץ מצרים? לא. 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 מה יש? הם לא תרמו לעסק? הם לא ניהלו משא ומתן עם פרעה? הם לא עברו את כל התהליך של 10 המכות? מה קורה? בימי מרדכי ואסתר מגיע להם. בימי מתתיהו מגיע לו. משה ואהרון לא מגיע להם כלום. בהגדה של פסח אהרון בכלל לא נזכר. משה נזכר פעם אחת דרך אגב, כשמצטטים פסוק משמות י"ד, ויאמינו בהשם ובמשה עבדו. פעם יחידה שמשה נזכר. אבל הנס לא נזקף לזכותו. אז אני שואל אתכם, מה ההבדל? למה בפסח לא, בחנוכה ובפורים כן? התשובה היא מאוד פשוטה. אולי לא מאוד, אבל פשוטה. יש במושגים בעולם הקבלה, בעולם הרוח, התערותא דלעילא, התעוררות שבאה מלמעלה, מן השמיים, מהיושב במרומים. ויש מושג הפוך, התערותא דלתתא, התעוררות מלמטה, מבני אדם, ממעשי בני אדם. מפה נובעת ההתעוררות.
בימי מתתיהו הייתה התערותא דלתתא. איך שהיוונים באו עם התרבות ההלניסטית שלהם נגד שבת, נגד ברית מילה, נגד לימוד תורה וכו', קם יהודי זקן במודיעין, כפר קטן בדרך לירושלים, מי להשם אליו? 5 בנים, יונתן ושמעון ויהודה ואלעזר ויוחנן, הופכים לאגרוף קמוץ, מתאחדים יחד שבטי ישראל, 5 הבנים כמו שם בית הכנסת, והופכים לאגרוף מחץ. על מה? על קודשי ישראל, על זהות יהודית, על ארץ הקודש, על זה יוצאים למערכה. ההתעוררות באה מלמטה. והשם כמו שאמר ראש העיר, הקדוש ברוך הוא עוזר לאלה שעוזרים לו. אחרי ההתעוררות של מתתיהו ובניו, כמו שכתוב, על הניסים ועל הנפלאות שעשית לאבותינו בימים ההם בזמן הזה. שם היה מאבק על זהות יהודית, על היהדות. בפורים לא היה מאבק על יהדות כמו על יהודים, על השמדה פיזית. מה רצה המן? ביקש להשמיד, להרוג ולמד את כל היהודים, מנער ועד זקן, טף ונשים ביום אחד. ואז מרדכי לובש שק ואפר, להילחם הוא לא יכול היה, בגלות. זה לא במולדת, זה ההבדל. זה היה בפרס ומדי, בשושן הבירה. הנשק היהודי, הכל, כל יעקב, בית כנסת. הוא יוצא לרחובה של עיר, שק ואפר יוצא לרבים, והוא שולח את התח להגיד לאסתר, מה את חושבת לה? אם לעת כזאת תיגעת למלכות, אם אחרי שתחרישי בעת הזאת, רווח והצלה יעמוד ליהודים ממקום אחר, ואת ובית אביך תאבדו. והאסתר שולחת את מרדכי להודיע לו, לך כנוס את כל היהודים, מכאן הביטוי בית כנסת, לך כנוס את כל היהודים הנמצאים בשושן, וצומו עליי 3 ימים, לילה ויום, וגם אני ונערותיי יצום כן. ואז אני אבוא אל המלך, לבקש להעביר את רוע הגזירה, קולה של תפילה, כוחו של צום, תענית, התערותא דלתתא. זה התחיל ממרדכי ואסתר, ואז על הניסים ועל הנפלאות, ונהפוך הוא אשר ישלטו היהודים המה בשונאיהם. הנס קרה אחרי שההתעוררות באה מלמטה. שימו לב, 2 נקראים שומרים. הקדוש ברוך הוא נקרא שומר, ואנחנו נקראים שומרים. הוא נקרא שומר, אמרנו לפני כמה דקות שיר המעלות, הנה לא ינום ולא יישן, שומר ישראל. אנחנו נקראים שומרים, פה יש 10 הדיברות, לשני צידי הארון. ב10 הדיברות מופיע הפסוק, עושה חסד לאלפים לאוהביי ולשומרי מצוותיי. אני שומר עליכם, אני מבקש מכם שאתם תשמרו, גם אתם, את מצוותיי. בחנוכה, שומרי מצוותיי. בפורים, שומרי ישראל. על הפיזי. תיקחו את בית הכנסת הזה. אני הגעתי לתל אביב, ראש העיר ביקש אותי לשוב לתל אביב לתפקיד הרב, לפני קרוב ל9 שנים. פחות מ9 שנים. אחד האנשים הראשונים שהכרתי בתפקיד החדש ישן שלי, יובל בן יונה. אני אומר את האמת, התערותא דלתתא. בחור הזה לא נתן לי מנוחה. אני מתפלל לפעמים בשעות הבוקר בבית מדרש חסידי קוז'ניץ, ברחוב ויצמן, פינת שרת, בתוך בית הכנסת הזה, ומחוץ לו, הבחור עורב לי. דיברת עם ראש העיר, דיברת עם אלי לוי, דיברת עם לוברט, מה יהיה עם טופס 4 בסוף? מה יהיה? לא נתן מנוחה. לפני 4 שנים באתי עם האדמו"ר, זה היה גם חנוכה, והנחנו אבן הפינה. ואמרנו, שנה הבאה בעזרת השם, חג החנוכה, מזמור שיר, חנוכת הבית. אוקיי, עברו 4 שנים, אבל אני אומר את האמת, אל הנער הזה לא התפללתי. חשבתי שתקימו איזה חדר יפה, משהו עם ארון קודש, עם ספר תורה אחד, לזה לא ציפיתי. כשניגעתי במכונית וראיתי את הבית, את האורות, את הפאר, את היופי, יש לי תפילה אחת בלב, לסיום. זו למדתי ממורי חמי, היה הרב הראשי של תל אביב יפו, הרב יצחק ידידיה פרנקל, זכר צדיק לברכה. אני שמעתי אותו פעם בחנוכת בית כנסת, אומר, רבותיי, אנחנו צריכים להתפלל פה עכשיו ההפך מברית מילה.
כולם הסתכלו עליו, מה? איזה ברית מילה? עוד בלילה לא עושים בריתות? מה פתאום ברית מילה? בברית מילה מבקשים, זה הקטון, גדול יהיה. פה צריך להתפלל הפוך. זה הגדול, קטון יהיה, שיהיה צפוף פה. שיהיה קטן מלהכיל את כל המתדפקים על שעריו. ראש העיר עם משפחתו, עם חבריו וידידיו, כל תושבי השכונה תל ברוך צפון, מקרוב ומרחוק, יבואו הנה להתפלל, לקרוא בתורה, ללמוד, להקשיב, לשמוע. זאתי תפילתי וזאתי ברכתי. זה הגדול. בית הכנסת יחד שבטי ישראל, קטון יהיה שיבואו לראש העיר בעוד זמן מה ויגידו לו, צריך להרחיב את בית הכנסת. צריך להרחיב כדי שכולם יוכלו להיכנס. אז שיהיה לכם חג אורים שמח, והתפילות הבוקעות מהבית הזה, ביחד עם תפילות בית ישראל, תגענה למרום ותבנה לנו שנה של שמחה, שנה של שלום, שנה של ביטחון, ושנה שבה אנחנו כולנו נהיה מאושרים בגאולה שלמה. אמן. יונתן.